דורית אדלר, תודה לכבוד היושב-ראש ולכל הדיון. רגע, את מומחית? אני מבקש גילוי נאות. אוקיי, אני אין לי שום, לא קיבלתי מעולם שום כסף מתעשיית המזון, המשקאות הממותקים. אני בהתנדבות פה וגם בפורום הישראלי לתזונה בת קיימא. אנחנו למעשה לוביסטים של הציבור, אנחנו כולנו מומחים סביב מערכות המזון, אני גם תזונאית ותואר שני ושלישי בבריאות הציבור. אנחנו פנינו למשרד האוצר, דרך אגב, כבר לפני 8 שנים, להטיל את המס הזה, לא כמס, אלא כמתנה. יושבים פה נציגים של אוכלוסיות שסובלות משיעורי השמנה וסוכרת מחרידים. אני לא יודעת איך אתם ישנים בלילה. המס הזה, אתם צריכים להתחנן להגדיל אותו. הוא לא עונש, הוא מתנה. המטרה היא לא להוזיל ולהקטין קצת את הנטל של המס, אלא שהאוכלוסיות יפסיקו לקנות את המשקאות המזיקים האלה. גם משקאות עם סוכר. שיעשו את זה בחוק. סליחה, לא צריך לאסור בחוק. למה לא? גם לא, לא, לא להפריע לה. בדיוק, לא להפריע. אנחנו אומרים, אנחנו נמצאים במשברים בריאותיים. גם השמנה, גם אי ביטחון תזונתי שמזינים אחד את השני. אנחנו מדברים על מחלות שפוגעות בעובר בהיותו ברחם, ומגדיל את הסיכון שלו לסבול מהשמנה וסוכרת וקטיעות ודיאליזות וכולי. אמר פה חבר כנסת גפני שתוחלת החיים עולה, זה לא נכון. בארצות הברית היא כבר שנה שלישית יורדת. התוחלת החיים עולה על אנשים זקנים ממני שמעולם לא נגעו במשקאות ממותקים. והמס צריך להיות יותר גבוה, בדיוק כמו שדיבר פרופסור גיא לוין. באופן עקרוני, המס הזה הוא ממש חיוני לבריאות הציבור, ואני מחזקת את ידיך להעביר אותו בנטל המס כמו שדובר בהתחלה. מדובר במתנה לבריאות הציבור, לא פחות מזה, והנטל של התחלואים האלה בא גם כנטל אשפוזי. העלויות של זה מגיעים ל-20 מיליארד שקל בשנה, אנחנו חייבים להתחיל לפעול בהתאם לחומרת התחלואים. תודה. טוב, תודה רבה, אני רוצה לסכם את הדיון נכון להיום.